עכשיו השאלה היא כזאת. איך יכול להיות שבן אדם יוכל לעשות עליך מניפולציה ולהשיג מזה משהו שהוא רוצה, והוא לא רוצה לעשות עליך מניפולציה? איך זה יכול להיות? שבן אדם יוצא... אם הכל יהיה כרצונו, מניפולציה זה לעשות שיהיה כרצונך. נכון. בהנחה שלא הכל כרצונו. תראית שנמצא מערכת יחסים עם מישהו, אתה יכול לעשות מניפולציה, שעשו את מה שאתה רוצה, ואתה לא עושה את המניפולציה. איזה היגיון יכול להיות? אני לא אומר למה אתה לא רוצה שהכל יהיה כרצונך. מה אתה אומר? האדם השני מרגיש את זה שאתה לא עושה מניפולציה, הוא מרגיש ממש שאתה ישר איתו. בהנחה שאתה יכול לעשות מניפולציה, שהוא לא מרגיש שעשית את המניפולציה. הוא מרגיש דווקא שאתה בוחר ממש ביושר. אבל בהנחה ש... אבל מאיפה הוא יודע במה אתה בוחר? יש אנשים שכשאתה ישר איתם, הם חושבים שאתה עושה להם מניפולציה. מכיר גם את זה? כן. למה אני מרגיש שהוא ישר? כי הוא עושה לה כנראה מניפולציה. אנשים מרגישים מה שמרגישים. בהנחה שאתה יכול לעשות מניפולציה, והשני יחשוב שאתה ישר, אתה יכול להשיג מה שאתה רוצה. למה שלא אתה רוצה לעשות מניפולציה? אם אתה יודע שאתה חזק, אם אתה יודע שאתה יכול לעשות את זה, ויש לך את הכוח, אתה לא משתמש בו דווקא. כי אתה, אין לך צורך. יפה, ובוא נניח שיש לך צורך, ואתה מרגיש רע מכך שמישהו אחר לא עושה את מה שאתה רוצה. אתה ממש מרגיש רע, אתה ממש סובל מזה, אתה יכול לעשות מניפולציה, לגרום לעשות מה שאתה רוצה, ואתה לא עושה. איזה שכל יכול להיות בזה? אתה רוצה לחוות את החיסרון. האמת יותר חשובה לך. ואתה לא רוצה לחוות את החיסרון הזה, ואתה רוצה שיפטר החיסרון הזה. שהאמת יותר חשובה. והאמת לא חשובה לך. למה שהאמת תהיה חשובה לך? לא, בוא נלך למה זה, ולמה חשובה שתהיה האמת תהיה חשובה? מה אכפת לך מה האמת? עכשיו נגיד שיש מישהו שלא אוהב אותך. אתה יכול לגרום לו לאהוב אותך, ואתה רוצה שהיא תאהב אותך, ואתה מרגיש רע מזה שהיא לא אוהבת אותך, ואתה יכול לדבר מילים מסוימות והיא תאהב אותך. אתה לא עושה את זה, למה שלא תעשה את זה? זה היגיון יכול להיות שלא תעשה את זה. אולי אתה לא תשתה אותך בזכות המניפולציה, אלא תשתה אותך באמת. כן. אז הוא נתן בתשובה הנכונה. נכון. נסביר משהו. כי אם אתה עושה מניפולציה על מישהו, בבית מסוים, אתה מרגיש, זה כמו רובוט. זה כמו רובוט, אוקיי. אז בוא נלך לכפתור, נלחץ לכפתור, זה, אז מה זה אומר? אתה יכול לקחת בובה, לשים בובה קלטת, שהיא תגיד, אני אוהבת אותך. אפיל. מה זה מטריע? לא, היא לא באמת אוהבת אותי, זה אני תכנתתי אותה להגיד שאוהבת אותי. כן, אבל אם אתה עושה מניפולציה על אדם השני, אתה אומר, כן, הוא לא באמת אוהב אותי, אני עשית עליו את המניפולציה. לכן אתה עושה פה מניפולציה על עצמך, ואתה אומר ככה, אם אני אעשה עליו את המניפולציה, אז אני כאילו ידע שהוא רובוט. אבל אם אני לא אעשה עליו את המניפולציה, ואז הוא יגיד שהוא אוהב אותי, אז נגיד, אז הוא לא רובוט, אז הוא באמת אוהב אותי. אז הוא באמת אוהב אותי, למרות שמצד האמת למרות שמצד האמת, נגיד שלא תעשה שום מניפולציה ולא לך שאוהבים אותך, זה עדיין רובוט, כי הוא באמת אוהב אותך, הוא באמת סך הכל מילאת לו את הרצון, זה מה שאוהב אותך. אלא מה, לא, אבל אז אתה לא חושב על המניפולציה, אבל לא, זה אמיתי. אני מתחיל, אתה יודע, קבל כזה כמו שאני שומע, אני ממלא, אתה יודע, אני ממלא, אתה יודע, זה כמו שאני עוזר לאיזה מישהו, אתה בחור טוב, אתה בחור טוב, בגלל שעזרתי לך, אתה אומר שאני בחור טוב, אם לא הייתי עוזר לך, אתה אומר שאני בחור טוב. או מישהו, איזה לב טוב יש לך. ברור שיש לי לב טוב, כי עזרת לך. כאילו, מה, זה לא כאילו... שזה חרה, לא הייתה מספיק. לא, זה לא, אתה יודע, בפני עצמו. כי יצא לו תועלת, אז אתה טוב, אתה בסדר, אתה זה, זה. גם אם עוזרים לך, כי רצו לך משהו. אתה, מה אתה? אני לא הבנתי למה זה... אני אסביר עוד פעם. לפעמים, תקשיב, במערכת יחסים, תמיד עושים מניפולציה כזו או אחרת. לדוגמה, בעצם יש שאתה אומר בבקשה ככה וככה, אתה אמרת בבקשה. זה גם סוג של מניפולציה, אני אומר בבקשה, אני אכניף לו ואז הוא ירגיש יותר נח. זה תמיד עושים איזה מניפולציה כלשהי. אפילו שאתה אומר בבקשה, סוג של מניפולציה. כי אם לא היית אומר בבקשה, הוא עדיין מבינים אותך, אז למה אתה בבקשה? אתה כאילו רוצה לגרום להרגיש טוב עם זה שהוא נותן לך. תמיד עושים איזה מניפולציה, שאלה במינונים. יש מינונים מסוימים שאתה יודע, אני יכול לגרום לו לעשות ככה. ואם אני אגרום לו לעשות ככה, אז כבר אין שום משמעות למה שהוא עושה. למה? כאן אני יכול לקחת רובוט, להגיד לו רובוט, תעשה את זה וזהו. זאת אומרת שהחיסרון של המניפולציה, כשאתה יודע שזה בא דרך מניפולציה, אז כשאתה אומר, טוב, אז זה כבר לא נתן כלום, זה לא מתוך בחירה חופשית של השני. אני אומר, זה בגרות של המניפולציה. כן, עכשיו, מה האמת? שגם כשהוא מעצמו יגיד כמה מקרה, זה עדיין בלי בחירה חופשית. כי אם אתה שואל, ולמה הוא באמת אמר את זה עכשיו? כי משהו, וזה משהו אחר דחף אותו להגיד את זה. אבל בסופו של דבר, הוא רובוט בכל מקרה. מצד ש... עכשיו יפה, אבל מה ההפך של הדבר? ההפך של הדבר שמצד האמת הוא בכל מקרה אלוהים. ולכן לא משנה כמה מניפולציות אתה תעשה, זה בסופו של דבר, אם הוא אומר לך כן, זה כי הוא רוצה. אבל מההיבט הזה, אז גם כן למה לעשות מניפולציה? בסופו של דבר הוא צריך לרצות.
שווה למה, שמבית מסוים אתה אלוהים והוא אלוהים. ובסוף מה שיקרה, מה יוחלט, מה יקרה, מי שירצה יותר, הוא ינצח. אבל אתה אומר, כן, אבל אז אם אני כבר משתמש בכוח שלי כאלוהים, אז גם כאן עוד פעם מה עשינו פה? למה? אז אני ארצה וזה יהיה, אז מה עשינו בזה? לא, רוצה שזה כאילו יהיה בלי שאני ארצה. כן, רוצה שאירות להיות נעים. אתה הבנת? בסוף, לא יש מצבים, אז עכשיו יפה, השאלה היא מה אתה רוצה יותר, יש מצבים שאתה אומר, אני רוצה שזה יקרה נקודה. לא אכפת לי איך, אני רוצה שזה יקרה, ואז במקרה כזה, אתה מפעיל את המניפולציה, מפעיל את הרצון שלך, וזה קורה, ואין בעיה. עכשיו לפעמים אתה רוצה שזה יקרה, אבל שזה יראה לך אמיתי. עכשיו אני אגיד לכם יותר מזה, יש מצבים שלפעמים אתה רוצה, נגיד, שדבר מסוים יראה לך אמיתי, ואז אתה עושה מניפולציה הפוכה. מה זאת אומרת מניפולציה הפוכה? שאתה כאילו גורם לבן אדם השני להרגיש רע בשביל שכשהוא יגיד לך שהוא אוהב אותך נגיד שזה יהיה באמת טוב. כאילו שאתה באמת תגיד, הוא באמת, כאילו עשיתי מניפולציה כאילו הפוכה בוחן אותו ובכל זאת הוא אהב אותי, אז כנראה שהוא באמת אוהב אותי. מי זה אנחנו? אני אתה, דבר בשם עצמך מחלקה פסיכיאטרית. טוב, אתם הבנתם, הבנת אתה? חמי טוב? עוד מעט נפתור את הבעיה הזאת. טוב, הבנו את זה? אתה רוצה לשאול את השאלה? כן, מה אתה רוצה לשאול? זאת אומרת שלהבין את המציאות זה לא טוב. זה לא טוב להבין את המציאות. בהיבט מסוים זה לא טוב להבין את המציאות. אבל את זה אתה אומר אחרי שאתה מבין את המציאות. יפה. לפני שאתה מבין את המציאות אתה אומר אני רוצה להבין אותה. אחרי שאתה מבין אתה אומר טוב, יש בזה איזה חיסרון. בסדר. אתה שואל את זה אחרי שאתה מבין או לפני שאתה מבין? אתה לפני שאתה מבין אין לך ברירה. אחרי שאתה מבין, אתה אומר אוקיי, אז אני לא אבין, לא אבין, יש לי תורם, חיסרון בכל דבר. זה עדיף לא להבין. אחרי שאני מבין, אני אומר שעדיף לא להבין. נכון, ואז מה אתה עושה? ואז אתה חוזר בגלגול אחר, ואתה מוחק את הזיכרון של עצמך, ואז אתה כבר שוכח שקודם חשבת שעדיף לא להבין, ואז אתה עוד פעם מנסה להבין. זה הקטע. אז אתה מבין, עכשיו חבל, עכשיו אני רוצה לחזור לקודם. אז אתה חוזר לקודם, אז אתה עוד פעם מגיע לשם, עוד פעם חוזר לקודם. ככה זה. אין איזה משחק אחר לפשוט. יש מציאות. יש מציאות, זה מערכת סגורה. דווקא זה? יש מציאות. במציאות צריך לנוע, שינויים. משחק זה שינויים. שינויים זה רצונות. זה המשחק. תרצה, אל תרצה את הסין, תרצה את ההפך. אז פה אתה אומר שבמשחק הזה, יש לו זוגיות. אז מוכרח שיהיה, כאילו, איך אתה יכול כאילו לשמור כאילו שזוג יונים יהיו ביחד? מוכרח שיהיה... זה ברור, אבל... אני מוכר בעצמי. טוב, באנו.